אסתר מכות הנובדה בין מחיקו ופונה אום רובוט כמו נקרא אספניאל רובוט רובוט ולימפיה איסטר עם הניקר הוא מתר רובוט ורובוט סולו ואף איסטר של אגווה היא לימפיה סולו נפר כל הטרמינל תקעה רובוט וזה בגון תאז, שסתה קורס עוד הצלות, שסתה תבנה לך, הייתה פועד או נפועדת. וזה, אין הליברו ודודו שקות הורי מקוואות, לא ראית את האסקריטו, זה פילטר, מה כינה זה פילטר, אין המקווה, פועד הצל. הוא כזה ארגון עוד בחירון, זה פועד הצל גזרות, עטו אותו פוסט, אבל ההלכה, ההלכה, הפולמה כמו בסרבחה, כמו פוסטיונה, אל פילטר, נראה נגון הפרולמה הזה שאובים את האדנטרו תודס אסם מיגווה את קשר תודס את קושה רומורה זה אגונות פרסונה שאלה קונטה אסם אי אגונות לא, איזו נו אבלה זה הלכה איזו אבלה זה מותר השקפה השקפה פה זה סרקסי ההלכה, הלכה אסם לפי אסם את קשר אגונה פרסונה אסורן קונורטו הביאו דירונה דירונה יהודיה, לא גויה, איזה כמו זה צוות התה? ברר. ברר, ברר? ברר אין הצלסה, לא אין הקטה דנדו, אין הג'ון דה קומה, לכן תביא את הפוארה. הצלסה. הצלסה. תגליטה, הוא צד עשר, וקדו, תפוריבידו, אין הצלסה דה ברר. Entonces, si te saber de esta persona tiene razón solo medio. ¿Qué quiere decir medio? Según la mamá, está escrito muy claro que está prohibido. Según la Shulchan Aruch, está permitido. Para la mamá, está prohibido. Entonces, para los que nacen, está prohibido de barrer ahí. O solamente hay un jajam ahorita, porque somos un honor, va a decir una cosa, de la terraza es un parte de la casa, no es terraza. אבל יש אין מצווה דיכו זה אס מסו מנות, אלא לא מנודש, מעטה לא שיכולת להריב עד שגיעו הפרולידו. נועה פה זו אס סברה נואבה. להלכה אס הפרסקינזים, אס נסית הפרויביר, פרקון גוי נועה פרובלמה, פור פרסונה ספרדים, פה איזה... ין לקסה? לקסה נועה פרובלמה. פרסוז. תבין הציונית ואין ספרדים. והקוסה תתלמות גזרה, עד תולוגרס זה לא תהנה פיצו. אז אין הפוארה, היא תהרה, כנקה זה מה יותר.